היום אנחנו נאמר מסכת בבא מציע דף ק"ג, מחר אנחנו נאמר כרגיל ערב שבועות, ואז אחרי השיעור, השיעור לשבועות יעלה במש אחרי, כאילו שעה וחצי או משהו אחרי השיעור הראשון. אוקיי, אנחנו בעצם נסיים היום את הפרק ונתחיל פרק חדש, ואנחנו סיימנו עם שאלת רבי ינאי, או בעצם שאלה ששאלו את רבי ינאי. Okay, יש ויכוח בין הסוחר למשכיר, נראה כמה ויכוחים היום ביניהם. הוויכוח הראשון זה סוחר אומר, אני כבר שילמתי את השכירות, והמשכיר אומר שלא. כבר בסוף השיעור אתמול למדנו שברור שלא מדובר במקרה שעוד לא הגיע התאריך שהיה אמור לשלם, שזה בסוף השכירות, כאילו בסוף החודש, עוד לא הגיע התאריך הזה, כי כל עוד לא הגיע התאריך אנחנו מאמינים המשכיר שהסוחר עוד לא שילם. ואם כבר עבר התאריך, אז גם על זה לא מדובר, כי ברור שאם כבר עבר התאריך, אנחנו מניחים שבן אדם שילם בזמן. אז הוויכוח שלנו זה מתנהל ספציפית ביום שבו אמור הסוחר לשלם, והסוחר אומר כבר שילמתי, המשכיר אומר עוד לא שילמת. אז אמר לו רבי יוחנן, כי אז שאלו את רבי ינאי, אבל כנראה רבי יוחנן בא ועונה, תניתוה, בואו נאמר את זה מכאן, וכאן אנחנו מתחילים ממש בתחילת הדף שלנו. שכיר בזמנו נשבע ונותן. ולפני שנקרא את זה, כשיש שבועה בדרך כלל, מה למדנו? יש מה שנקרא נשבע ואינו משלם. זה השבועה הקלאסית שבדרך כלל. מי שנשבע זה כדי למנוע, כאילו להשאיר את הכסף. כאילו כשיש מקרה שיש לחייב שבועה, נשבעים ולא משלמים בדרך כלל, אוקיי? ובעצם אומר רבי יוחנן, בואו נאמר על מקרה אחר, אוקיי? ואומרים, שכיר בזמנו נשבע ונוצר. זה מקרה אחר, לא השכיר שלנו, כי שכיר שלנו זה מי ששוכר בית. כאן אנחנו מדברים על בעל הבית שהיה אמור לשלם לפועלים שלו, והשכיר טוען שלא קיבל את המשכורת, הבעל הבית אומר, אני שילמתי לכם, אז מה הדין? השכיר בזמנו, זאת אומרת ביום התשלום, נשבע ונוטל, שזה חריג בעצם. הוא נשבע, ועל פי השבועה שלו, הוא נשבע שלא קיבל תשלום. על פי השבועה שלו, יכול ליטול כסף, להוציא כסף מבעל הבית. כאילו השכיר זה, בוא אפילו נחליף את זה בפועל, זה יותר פשוט, ואז לא נתבלבל בינו לבין הסוחר אצלנו, כי הם שניהם במקומות אחרים. כי מי צריך לשלם בסיפור שלנו? הסוחר. מי צריך לשלם בסיפור שני, שבתוך המקור התנאי שאנחנו מדברים? הבעל הבית. אז הבעל הבית אמור לשלם לפועלים שלו, והוא טוען שכבר שילם, והסוחר אומר, הפועל אומר, לא קיבלתי תשלום, אז הוא יכול לשבע ולטעות, למרות ששוב, רוב השבועות זה כדי להשאיר את הכסף איפשהו, כמו מודה במקצת. אני מודה שאני חייבת לך X, אבל לא את הכל, אני נשבעת ולא משלמת. זה בדרך כלל. כי אנחנו מאפשרים שבועה להשאיר את הכסף איפשהו. אבל כאן יש חריג, ואז מסבירים למה זה חריג, וזה מעניין לדעתי. שכיר הוא, ותמיד מעניין אותי הסוגיות, איפה שאנחנו מסתכלים על התנהגות של אנשים, ומה אנחנו מצפים מהתנהגויות של אנשים. שכיר הוא דירה מרבנן שבועה עליה, משום דבר לבית, תארו בפועליו. הרי מה הסיבה שמאפשרים לפועל? כי הבעל הבית יש לו המון פועלים. והפועל, כלפי בעל הבית, כאילו יש לו בעל הבית אחד, שהוא עובד בשבילו. אז הבעל הבית לא זוכר מי הוא שילם, למי הוא לא שילם עדיין. כאילו בשבילו כל הפועלים הם כאילו אף אחד לא כזה שונה מהשני. הוא לא בדיוק זוכר מבין ה-20 פועלים שיש לו, למי הוא כבר שילם, למי לא. אז אנחנו לא מאפשרים לו להישבע, כי אנחנו חושבים שאולי יישבע על השקל, אולי בטעות הוא יתבלבל בין זה שהוא שילם את זה ולא שילם לזה. אבל הפועל זוכר אם קיבל משכורת או לא קיבל משכורת, כאילו זה או כן או לא, זה לא או ששילמתי לו או לעוד 20 אנשים. אז בגלל זה הוא טרוד בפועליו, הוא עסוק בזה שיש לו המון פועלים ולא זוכר למי הוא שילם. ולכן אנחנו שמים את השבועה על הפועל. אבל הכה סוחר מהימן בשבועה,
אבל אצלנו, נגיד שהדין שבועה זה דין רגיל. מי נשבע? מי שלא, כאילו, אם יישבע, פשוט לא ישלם ולא יעבירו כסף מצד אחד לשני. אז מי זה אצלנו? זה הסוחר. וכך אומר רבי יוחנן, מכאן לומדים זה מעניין שהוא מביא הוכחה כשזה בדיוק הפוך מי נשבע. למי שצריך לקבל את התשלום, אבל אומרים, זה בגלל ששם זה חריג, וזה מלמד על הכלל, שבדרך כלל נשבעים ולא משלמים, ולכן במקרה הזה שיש להם ויכוח, הסוחר ישלם שכבר, הישבע שכבר שילם, ובכך הוא יהיה פטור. אמר רבא, אמר רב נחמן, עוד מקרה, שיש אי הבנה בין שני אנשים, ואז נשווה את זה למקרה אחר. הימא דאוגה לבית הלחברי לעשר שנים, וכתב לשטרה, ואמר לה, ניקית את 5 שנים מהם. יש מישהו ששכר בית, אוקיי, בואו נגיד, את הזכרת את הבית שלך אליי, וכתבנו שטר, אבל שטר קצת מוזר, כתבנו שטר, שאני אגור בבית ל10 שנים, אבל לא כתבנו תאריך, כסף, לכן זה מוזר, ולא כתבנו שהדין התחיל ב-2020, אוקיי? כתבנו שיש, כאילו, יש לי עכשיו, אני גרה בבית, יש לי גם חוזה ששם כתוב, שאני בבית ל10 שנים. עכשיו, אמר לי, את אומרת, כבר עברו 5 שנים, ואני טוענת, לא, כבר עברו 3 שנים, אוקיי? זה לא רשום כאן, אבל זאת הכוונה, שיש לנו ויכוח כמה שנים עברו, ואין לנו הוכחה. אז מי מהם, אה? את נאמנת. את נאמנת? אגיד, אוקיי, ולמה זה? כי את, כשדיברנו על מי מוחזק בקרקע, נכון? שאני גרה כאן, אבל אני גרה כאן בסחירות, ואת באמת המוחזקת בקרקע, ולכן ידך על העליונה, כי זה תמיד בחזקת מערכה, כאילו מי שהבעלים הראשונים. אמר לי, רבך מדיפתי לרבינה. מה יוצא כאן? Okay? וזה מה שישימו לב, שלי יש את השטר, אבל את נאמנת, כאילו השטר ביד שלי, אבל את נאמנת לטעון מה נכון ומה לא נכון לגבי השטר הזה. עכשיו, אני כבר אסביר שמה מטרת השטר אם לא היה שם תאריך. מטרת השטר הזה היה להראות שבעצם אני לא מוחזקת בקרקע, שאם אני גרה שם ל10 שנים וטוענת על פי דיני חזקה שאני גרתי שם 3 שנים ואת לא העבת אותי, את יכולה להוכיח מהשטר הזה שאני באה בסחירות ולא לא שהשדה שייכת לי, okay, או הבית שייך לי. אז בעצם מטרת השטר זה לא ממתי עד מתי, מטרת השטר כאן זה כדי להוכיח שאני לא בעלת הקרקע, אז או בעלת הבית. אז עכשיו, אמר לי רבה חמידיפתי לרבינה, אם ככה פסק, הוא אומר, שפסק רב נחמן, אלא מעטה, עוז ומאזוזי בשטרה, ואמר לי פרטיך פלגה, הכנה מדבהימן, אבל רגע, לפי מה שאתם אומרים, אם אני מוציאה את השטר בעצם, שאומר שאני גרה כאן, אני בסחירות כאן ל10 שנים, את ואומרת רק עברו 3, ואת טוענת 5, את יכולה להעיף אותי למרות שיש לי שטר ביד. אז אם כן, בוא נערוך השוואה בין זה למקרה של מלווה. מלווה יש לו שטר ביד. כן, תמיד המלווה מחזיק את השטר כדי לקבל את הכסף בחזרה. אז אם המלווה מגיע ללווה עם שטר, ואומר, חייבת לי 100 אזוזים, ו... אומר הלווה, פרטיך הפלגה, אני כבר שילמתי חצי, הכנה מדמהם אמה, נאמין ללווה, בדיוק כמו כאן, נאמין לצד השני, ולא, כאילו, אפילו כשיש מישהו שטר ביד, כן, הצד השני יכול להגיד, לא, אני כבר שילמתי חצי, או כבר עברו 5 שנים, ובעצם נאמה. אז אומר לו, הרבינה, לא. זה לא השוואה טובה. אחי, השטר, אתם שטר לגובי נקד. אם איתה דפארי, בא אלה למכתב אגבי. השטר הזה, שטר ההלוואה, זה משהו אחר לגמרי. זה לא כמו השטר סחירות הזו. שטר ההלוואה מיועד, ספציפית, כדי לגבות. ואם כן, מה קורה? אם יש שטר ההלוואה והלווה שילם חצי כבר, אז כבר, מה עושים? כן? היא באה אליה למכתב אגבי, היו צריכים לכתוב על השטר, כי כל אחד יודע, ולמדנו את זה כבר המון פעמים,
ששטר זה לגובה הנה. בעצם את יכולה לגבות עם השטר הזה, אם את המלווה ואני הלווה. ואם כן, אם יצא שאני שילמתי חצי, אני לא אשלם חצי עד ש... או כותבים בתוך השטר שאני שילמתי חצי, הנה אני, מכתבה לתעברה, או כותבים שובל. כי אחרת אני יודעת שיש לך שטר ביד שכתוב, אני חייבת לך 100 זוזים. אני לא אשלם לך חצי עד שאני מקבלת איזשהו, כן, איזשהו עדות שזה נעשה, כדי שאני אגן על עצמי. זה מאוד שונה מהשטר שכירות הזה, מהחוזה שכירות, שאין שם שום תאריך. כי כמו שאמרתי מקודם, האחה אמרה להד כתיבה לך שטר, כי איך זה לא תחזק עליה. כל הסיבה שכתבו שטר זה כדי שאני לא אגיד שאני מוחזקת בקרקע, וזה לא קרקע שלך בכלל. ולכן זה שונה כאן. שני המקרים הם שונים, כי שוב, מי שמחזיק שטר, אם הוא מלווה או היא מלווה, ברור שהם יכולים לגבות את הכל ואין לצד השני שום טיעון. אבל כשמדובר בחוזה שכירות שנכתב בצורה מוזרה כזאת, כאילו בלי תאריך, המטרה של השטר זה משהו אחר, וזה לא נותן כוח למי שמחזיק את השטר לסוחר להוכיח את עמדתו נגד המשכיר. כן, ולמשכיר יש בדואל העליונה, כי הוא, שוב, המשכיר, הוא או היא מוחזקים בקרקע מההתחלה, כאילו הם אמר הדערה, ולכן זה כך. אמר רב נחמה, עכשיו אנחנו מכאן עד המשנה הבאה, אנחנו נדון בכמה מקרים של שאלה. אמר רב נחמן, שואל אדם בטובו לעולם. יש כמה פרשניות מה זה, נלך עם הרשב"א, שמדובר, אוקיי, אולי נקרא את זה בפנים, אם ראה, סליחה, ברש"י, סליחה ברש"י, שואל אדם בטובו לעולם. אם ראה אדם כלי לחברו, ואמר השאילנו בטובו, ואמר להם, שאולו לעולם כל זמן שהוא ראוי למלאכה. אוקיי, רש"י אומר, אם ראה מישהו שיש לו כלי, ואמר, אני רוצה לשאול את החפץ הזה בתשובו, כאילו כשזה במיטבו, אוקיי? כשזה עדיין עובד, לעולם, אוקיי? כל, מתי שאני ארצה. ואמר לו, אז שאולו לעולם כל זמן שהוא ראוי למלאכה. תהי בתשובו משמע לכל זמן שהוא תשובו, אוקיי? זו המילה שיש על המחלוקת. מה זה בדיוק, אבל נפרש לפי רש"י. אז ככה, אם מישהו עושה את זה, אז הוא מקבל את זה לעולם באמת. זאת אומרת, אם אני מחזירה את זה, אוקיי, אני שאלתי את זה, ואז אני מחזירה לך, ואז אני יכולה לקחת את זה שוב, כי ההסכם, שאלה, זה עד שהכלי כבר לא עובד. אמר מרי ברא דרבת שמואל, ברא דבת שמואל, אוקיי, מרי הבן של בת שמואל, והוא דקני מיניה. זה רק אם עשינו קניין. אם לא עשינו קניין, קניין הכוונה לקניין סודר, okay? שזה מראה על רצינות, אם לא עשינו קניין, ברגע שאני מחזירה לך, אפילו אם אמרתי מילים אלו, זהו, זה סוף ההסכם. אבל אם עשינו קניין, אז לעולם יש לי יכולת להגיד, כן, תני לי את הכלי היום. אבל אמר מרי ברי דרבה שהיא מהדה לקטה. אבל אם זה נשבר ונשאר, בוא נגיד, ידית או חלקים, זה אני כבר לא יכולה. אין לי שום קניין או כאילו, אין לי שום יכולת לשאול את החלקים, אוקיי? אם זה נשבר כבר, זה כבר לא בטובו, ואז הכל חוזר אליי. אמר רב, עוד מקרה. הימא דאמר ליה לחברי, או שלמרא למרפק בהאי פרדסה. כאן אנחנו נדבר על לשונות של מישהו אומר, אוקיי, אז הראשון היה בטובו, מה המשמעות? עכשיו זה, אני רוצה לשאול ממך מרה כדי לחרוש את השדה, okay? לעשות עבודה בפרדס. אבל אמרתי, היי פרדסה, בפרדס הזה. רק התבעיה הוא פרדסה, אז אני רק יכולה לעבוד בתוך השדה הספציפית שאמרתי. אם אני אומרת פרדסה, סתם, בלי הפרדס הזה, רק התבעיה כל פרדסה דבעי. אז אני יכולה לעדור בכל פרדס שאני רוצה. פרדסי, אם אני אומרת בפרדסים שלי, אז שוב רפיק ואז על כל פרדס דאי לי, מהדה לקט, נקודה, אני נגיע עוד שנייה, אז רפיק ואז על כל פרדס דאי לי, אז אני יכולה לעבור, לעדור בכל פרדס שיש לי, אבל לא בשום פרדס אחר. ומהדה לקט, ושוב, אם זה נשבר, אני צריכה להחזיר את החלקים. אוקיי, אז ככל שאני מדברת בלשון ספציפי, אנחנו מגדירים את היכולת שלי לשאול את החפץ רק
בגדרות שקבענו מראש. אמר הפאפה עוד מקרים כאלה, האם אמר לחברי אושלן, היי גרגותה. אני רוצה לשאול את הבאר הזה. ונפלה, והבאר, כאילו נשברה, כבר לא עובד. לא בנה לי, בגלל שביקשתי הבאר הזה, והבאר כבר לא עובד, כאילו נשבר, אז אני לא יכולה לבנות את זה מחדש ולהגיד, אבל רגע, כן, שאלתי באר, אני רוצה באר? לא. כי אני אמרתי באר זה. אבל גרגותה, אם אני אומרת סתם באר ונפלה, בנה לי, אני יכולה לבנות מחדש את הבאר כדי שיהיה לי באר, כי בעצם שאלתי באר ממך ומגיע לי באר. בגרגותה, אם אני אומרת האזור שאפשר לחפור באר או שיהיה ראוי לבאר, קרא ואזל כמה גרגותי בארי עד המתרם אליה. אני יכולה להשתמש בכל השטח שלה כדי לחפור באר, למצוא מקום עד שאני מוצאת מים בעצם. וצריך למקנה מיני, אבל זה רק במקרה שעשינו קניין כמו שדיברנו במקרה אחר. משנה הבאה, ובכך נסיים את הפרק, המזכיר בית לחברו ונפל, חייב להעמיד לו בית. אם שכרתי בית ממך והבית נופל, אז את חייבת לתת לי בית אחר. היה קטן לא יעשינו גדול, גדול לא יעשינו קטן, ולא רק זה. את צריכה לבנות לי בית חדש שבדיוק באותן מידות. אוקיי? נדבר על זה קצת בגמרא, מאיפה להם את זה. אז אם היה קטן, לא יכולה לבנות גדול, כי זה כאב ראש יותר שיהיה לי בית גדול יותר. כן? יותר ניקיון, יותר זה. אם זה היה גדול, אז אפשר קטן, כי זה מה ששכרתי. אחד לא יעשינו שניים, שניים לא יעשינו אחד, הכוונה כאן לא לבית אחד, אלא כנראה לחדרים. אם היה חדר אחד, אז חדר אחד. שני חדרים, שני חדרים. לא יפחות מן החלונות, הם היו 10 חלונות, אז אי אפשר, 10 חלונות, אי אפשר להוריד אחד או לא, ולא יוסיף עליהם, אלא מידת שניהם. Okay? רק אפשר לעשות שינויים אם שניהם מסכימים. אז הגמרא שואלת, היחידה, ממה בדיוק המקרה? וזה קצת מחזיר אותנו לסוגיה האחרונה עם השאלה והלשון שהיה בתוך ההסכם. אז אידה אמר לי בית זה, אם אמרתי אני רוצה בית זה, כמו הבאל, נכון? אז נפל, אז אלי. אם נפל הבית, לא צריך לבנות לי חדש, כי הבית כבר לא נמצא בעולם. אידה אמר לי בית סתם, אם אמרנו בית, כן? אני רוצה לזכור בית. אז למה? אחד, אמי לא יעשינו שניים, קטן, אמי לא יעשינו גדול. לא התכוונתי ספציפית לבית בדיוק בסגנון הזה. רציתי בית, אז היא יכולה לבנות לי בית אחר. לא משנה אם זה קצת שונה במידו. אמר יש לה קיש, תאמר לי, רק מדובר כאן במשנה, במקרה, תאמר לי בית שאני מזכיר לך מידת אורכו כך וכך. אם שמנו בתוך החוזה את המידות של הבית, אז את מתחייבת להביא לי אם תפל בית באותה מידות. אז הגמרא אומרת, יחי מה למימרא, כאילו, אם כבר כתוב בתוך החוזה מידת אורכו כך וכך, זה ברור מאליו, אז למה צריך להזכיר את ההלכה הזאת? אז כולם יגידו אותו דבר שברור שאת צריכה להגיד, להביא לי בית לפי המידות שמופיעים בחוזה. אז אלא כי את הרב אין אמר ריש לקיש, אז עכשיו תקנו קצת את דברי ריש לקיש, כי שוב אנחנו בבבל כאן, ומדברים על תורת ארץ ישראל, ולפעמים במעבר יש קצת אי הבנות וטלפון שבור, אז רבין בא ואומר, לא, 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 כך אמר ריש לקיש. דאמר לי, בית כזה אני מזכיר לך. אם אמרו בית כזה אני מזכיר לך, ולא כתוב מידת אורכו כך וכך, אבל פשוט כתוב בחוזה, בית כזה אני מזכיר לך, אז נכנס לתוקף הדינים במשנה. אז שוב, עקעתי מה למימרה, עדיין בית כזה, אז ברור שזאת הכוונה, וכאן זה מסיים, פרק מסיים דעתי במשהו מעניין, שאפשר להבין, לא צריך דקאי אגודה דנהר. מדובר בבית שעל שפת הנהר. וכתבנו בחוזה, אני מזכירה בית כזה. או את מזכירה לי בית כזה. מהו דתמה, מי כזה, דקאי אגודה דנהר? אולי בית כזה זה בית בחוף, כן? בוא נגיד שאת, כן? זוכרת בית בחוף, ואת רוצה בית כזה. אבל הבעל הבית, אם רוצה, יכול לבנות לך בית. לא. בחוף. כי בית כזה, הכוונה, וזה בדיוק החידוש במשנה, מדבר על גודל הבית ולא המיקום של הבית. וזה מה שקם השמלן. זה מה שהמשנה באה ללמדנו, ובכך חדרן הלך השואל, ואנחנו עוברים לפרק הבא.
אוקיי, לפני שנעבור לפרק הבא, נעשה סיכום של החלק הזה שעשינו היום. התחלנו עם שאלות, מי נאמן נגד מי, נכון? דיברנו על השוואה בין, ובשני המקרים, כאילו השווינו מקרים, השוואה בין סוחר ומשכיר שיש להם ויכוח עם שימור או לא, לבין בעל הבית ופועל, שזה משהו אחר, כי אנחנו לא מניחים שהבעל הבית זוכר, ולכן דווקא הפועל נשבע ונותר, מה שאין כן במקרה שלנו, שהסוחר נשבע ואינו משלם. אז עברנו לדין על מי שהזכיר לעשר שנים, ודיברנו על איך זה המטרה של, של השטר הזה, זה שונה מהלוואה. אוקיי? ולכן אנחנו גם ערכנו השוואה, ואמרנו ששני המקרים האלו הם שונים. לא אותו דבר, כאילו לא תמיד מי שמוחזק בשטר הוא זה שיש לו את, את היכולת להחליט, כאילו לקבוע, זה נכון לגבי הלוואה, כשזה לגוביינה, זה לא נכון לגבי שטר סחירות. אוקיי, ואז דיברנו על שאלה, ולשונות מסוימים של שאלה מישהו ששאל חפץ, ומה, כאילו, שאל את זה לדברים ספציפיים, או בדרך מסוימת, ומה זה כולל, ומשם סיימנו עם מי שהזכיר בית, והבית נפל, מה, מה הדין. אוקיי, עכשיו נעבור לחלק הראשון של הפרק שלנו, פרק תשיעי, עוסק בדיני אריסות וחכירות. בואו נזכור מה זה אריסות לעומת מה זה חכירות. אריסות זה אני עובדת בשדה שלך, אני מקבלת רוב היבול בדרך כלל, אוקיי, נראה שבדרך כלל זה שני שליש אני מקבלת מכל הפירות, ואני נותנת לבעל הבית, כי אני עובדת בשדה שלהם, אני נותן להם שליש. אוקיי? השליש מהיבול הולך לבעל הבית, שני שלישים אלה. והכל תלוי בכמה הוציא השדה באותה שנה. אם אני עושה חכירות, זה משהו אחר. אני עובדת בשדה, כל היבול הולך אליי, ואני מחליטה, כאילו אנחנו מחליטים מראש, כמה אני אשלם לך. אני אשלם לך כמות מסוימת של תבואה או מה שזה יהיה, אבל לא קשור לכמה שדה מוציא, זה לא אחוזים, זה קבוע מראש, לא משנה אם השדה מוציא כלום או מוציא המון, כן? או שאני מרוויחה או אני מפסידה, אבל בעצם את מקבלת את התשלום כפי שקבענו מראש. כרגע אנחנו לא עושים הבחנות בין הריסות לחכירות, מה שנאמר עכשיו זה תקף גם לגבי הריסים, גם לגבי חכירים. המקבל שדה מחברו, מקבל הכוונה, מקבל בעריסות או בחכירות, בדיוק מה שרש"י אומר, או בעריסות למחצה ולשליש ולרביע, או בחכירות בכך וכך קוראים לשנה. מקום שנהגו לקצור, יקצור, לעקור, יעקור, כי הכל תלוי במנהג המקום, ונראה במשנה כמה וכמה דברים, שנבין אותם יותר לעומק, חלק מהם בגמרא. אם נהוג אצלנו שאיך אנחנו מוציאים את התבואה בקצירה, אז אני חייבת בתור אריס לקצור. אם אנחנו נוהגים בעקירה, לעקור את זה עם השורשים, אז אני עוקרת, אני חייבת לעקור. כן, אני חייבת לנהוג כפי מנהג המקום. נדבר עוד מעט מה ההבדל בין לקצור ולמה שמישהו ירצה לעקור ולמה שמישהו ירצה לקצור. לחרוש אחריו יחרוש, אם בדרך כלל נהוג אחרי הקצירה לחרוש את השדה כדי להוציא כל מה שנשאר, עשבים קטנים וכאלה, וכן, עשבים רעים שצמחו, וחורשים את זה כדי שזה מוכן לזריעה בשנה הבאה, אז חורשים, כאילו, אז שוב. אפשר להכריח את האריס לעשות את הפעולה הזו, או החוכר. הכל כמנהג המדינה. כשם שחוקים בתבואה, כך חוקים בתבן ובקש. עכשיו מתחילים להגיד, מה החלוקה, כאילו, אנחנו יודעים שהיבוא מחולק לפי, או לפי הסכם, או הסכם הריסות, איך שנקבע איזה אחוזים, או לפי חכירות שאני משלם עליו סכום מסוים. אבל יש גם עוד דברים, אז כמו שהם חוקים בתבואה, שבוא נגיד אנחנו מדברים על אריס, כך חוקים בתבן ובקש. גם התבן, אוקיי, ומה ההבדל בין התבן או הקש? מסבירים, התבן זה מה ש... זה השיבולות, כאילו אחרי שעושים את ה... כן, שמפרידים בין, ה... בין הגרעין לשיבולת, אז זה התבן, הקש זה החלקים הקטנים כאלה, כאילו מהשיבולת שנשארו בקרקע, שבעצם או נשארו על, ה... על הרצפה שם, אוקיי? שנשארים. הקטנים כאלה, אז התבן זה יותר גדול, הקש זה השאריות. כשם שחוקים ביין, כן, כמו שהם חוקים ביין, כן, גם בתבואה, יש פקי תבן וקש. כמו שביין,
כך חוקים, עוברים עכשיו לעמוד ב', בזמורות ובקנים. כי הקנים אנחנו נאמר, במה מדובר זמורות, זה הזמורות ששם כאילו בגפן, כן, הענבים צומחים על זה. גם זה מחולק בין שניהם, וגם הקנים שבהם, כאילו, כדי שהענבים לא יטרחו על הרצפה, וכאילו לא ייפלו על הרצפה, וכן, בגלל שהם צומחים בצורה, כן, שהכל בעצם נופל, אז היו, כמו שעושים בימינו, מעמידים אותם עם קנים, כן, ואז מחברים אותם לקנים, ובכך הם יהיו בגובה. אז הם גם בזמורות וגם בקנים מחלקים אותם ביניהם, שוב בהסכם הריסות. ושניהם מספקים את הקנים. וגם שניהם בהתחלה, כאילו, העלות על מי לספק קנים בשביל השדה? שניהם. Okay, עכשיו, ברור שזה הולך יחד. אם בסוף העונה מחלקים בקנים, אז ברור שזה בגלל שבתחילת העונה הם חלקו בעלויות. כן, אנחנו נגיע לזה בהמשך בגמרא, והם יגידו, כן, זה מה הטעם. למה מחלקים בקנים בסוף? בגלל ששניהם היו אחראים בהתחלה, או אפשר להגיד את זה הפוך. אוקיי, תנא. עכשיו המשנה מתחילה עם, הגמרא מתחילה עם ברייתא, מאוד דומה, אבל מסבירים עוד קצת. מקום שנהגו לקצור אינו רשאי לעקור, לעקור אינו רשאי לקצור. ושניהם מעכבים זה על זה. הם מוסיפים עוד משפט, שכל צד יכול לעכב. אז אם הנוהג זה קצירה, ואת רוצה, ואני, הריסה, רוצה לעקור, את יכולה להגיד לי, לא, את חייבת לקצור. אם אני אריס, ואת אומרת לי, אני רוצה, סליחה, אם אני רוצה, מה אמרתי? שאם את רוצה שאני אקצור, אני לא יכולה לעקור. וגם, אם את רוצה שאני אעקור, אבל המנהג זה לקצור, אני יכולה להגיד, לא, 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 אני קוצרת ולא עוקרת. אז בואו נראה מה העניין עם קצירה לעקור, למה מישהו יעדיף אחד או השני. לקצור אינו רשאי לעקור. היי אמר, אוקיי, עכשיו נראה, אם המנהג זה לקצור, אז אני לא יכולה לעקור, וגם את לא יכולה להכריח אותי לעקור. אם אני רוצה לעקור במקום לקצור, את יכולה להגיד, היי אמר, באינן דתית בן לי ערה, דתיתה בן לי ערי. את לא רוצה שאני אעקור, למה? כי אם אני עוקרת עם השורשים, הרי לא יישאר שום תבן בקרקע. למה שאת תרצי תבן בקרקע? כי התבן שישאר שם, בעצם מהשורשים, ממה שנשאר, זה מזבל את השדה לעונה הבאה. אז את יכולה להגיד, אני לא רוצה שתעקרי, בגלל, שוב, רק במקום שמנהג המקום זה לקצור. אם מנהג המקום זה לקצור ואני רוצה לעקור, את יכולה לעצור אותי ולהגיד לא, כי זה עדיף לי שיהיה לי את התבן בתוך השדה כדי לזבל. והי אמר, לא מצינה. אם המנהג זה לקצור ואת רוצה שאני, האריס, יעקור, אני יכולה להגיד לא, אני לא עוקרת, כי לא מצינה, אני לא יכולה, זה הרבה עבודה לעקור עם השורשים מאשר לקצור. לקצור זה הרבה יותר קל. אז פשוט הם מנסים להראות, ולכן הם הביאו את הברייתא הזאת, שניהם מעכבים זה על זה. כאילו, אפשר, מה שנראה, שכל דבר יכול להיות טוב יותר לבעל השדה, או טוב יותר לאריס. אז שוב, מה קובע? מנהג המקום. אז אם את רוצה, אם מנהג המקום זה לקצור, ואני רוצה לעקור, את יכולה לעכב אותי, או הפוך, אני יכולה לעכב אותך מלהכריח אותי לעשות. ובואו נעשה את זה בהפוך. אם המנהג זה לעקור, אינו רשאי לקצור. אם המנהג זה הפוך, לעקור דברים, אז שוב, אני לא יכולה להחליט לקצור, או את לא יכולה להכריח אותי. אם אני מנסה לקצור, את יכולה להגיד, היי אמר, באינה דתינה קרע רעי. את אומרת, אני רוצה שהשדה שלי יהיה נקי לגמרי, אני לא רוצה ששום דבר יישאר, ואם זה המנהג המקום שכולם עוקרים, אז את יכולה לחייב אותי, למרות שזה עבודה קשה יותר. יכולה לחייב אותי לעשות, כי כך מנהג המקום. והי אמר, באינה טיבנה. ואני אומרת, אני לא רוצה לעקור, כי אני רוצה שישאר תבן בשבילי. ולכן, כאילו אני, רשי אומר, כאילו בשביל מה צריך תבן? לבהמות, אוקיי? Okay? אני צריך תבן לבהמותיי, ואיפשי שתישאר בקרקע. אני רוצה, כן? אני בעצם אומרת, אם המנהג לעקור, אני לא רוצה, כי אני רוצה לקצור כדי שישאר תבן, כדי שבהמות שלי, כן, אני עובדת בשדה ויחד עם זה יש לי בהמות, רוצה שהבהמות שלי יאכלו מהתבן שם, ולכן אני לא רוצה לעקור הכל. אוקיי? אז שניהם, אוקיי, אז זה בדיוק ההסבר ששניהם מעכבים זה על זה.
עכשיו הגמרא שואלת, למה כתוב שניהם עקבין זה על זה, למה לי? הרי אם אמרנו כבר, מקום שנהגו לקצור אינו רשאי לעקור, ולעקור אינו רשאי לקצור, כבר היינו מבינים שזה שניים עקבין זה על זה. אז אומרים, מה טעם כמה? אז זה בא להסביר את הסיבה. מה טעם לקצור אינו רשאי לעקור, לעקור אינו רשאי לקצור, מפני משום ששניהם עקבין זה על זה. זאת הסיבה שכל אחד יכולה לעכב את השני. שוב, ברור שאם שניהם מסכימים, אז זה משהו אחר. אבל אם יש ויכוח ביניהם, מה קובע? מנהג המקום. לחרוש אחריו יחרוש. עכשיו חוזרים למילים במשנה. אם המנהג זה לחרוש, אחרי שעושים את השדה, אחרי שקוצרים, שכשוב, בדרך כלל חרושים בהתחלה, אבל גם חרושים בסוף כדי להוציא את כל העשבים הרעים. אז הגמרא אומרת פשיטה. אוקיי, זה די ברור. שוב, מה צריך להגיד לנו את זה? אם זה מנהג המקום, אז ברור שאת יכולה להגיד, נשאל למה לא חרש, את חייבת לחרוש אחרי שקצר. לא צריכה, באת רגלו מנקשה, ואז על אי ונקש. מדובר במקום שתוך כדי עונת הקצירה, או לפני עונת הקצירה, לא מנקשים, לא מוציאים את העשבים הרעים, ואני הלכתי ועשיתי את זה. אז לפני הקצירה, הוצאתי את כל העשבים הרעים. אז קצרתי, ואז סמכו כמה עשבים רעים, אבל בעיקרון אני כבר עשיתי עבודה לפני של לנקש את השדה. אז מהו דתמה אמר לה, היי דנקישנה, הדעת דלא קריבנה לה. אולי אני יכולה לטעון, היינו חושבים, אם לא היה כתוב את זה במשנה, הייתי חושבת שאם אני כבר עשיתי את הניקוש מקודם, למרות שזה לא מנהג המקום, אני יכולה לטעון, כבר ניחשתי, כדי שאני לא אצטרך לחרוש אחר כך. אוקיי, צמחו כמה סבים רעים, אבל זה לא אחריות שלי, כי אני עשיתי את שלי. אני רציתי את רוב, כן, את כל העשבים הרעים, ספרו עוד כמה, אני עשיתי את שלי. כמה שמנן דיבה אלי לפרוש שלי. בא ללמדנו לא. אם אני רוצה לעשות פעולה ניקוש לפני הקצירה, ובכך להיפטר מהחרישה, אני יכולה לעשות את זה רק אם סיכמתי איתך מראש. אני לא יכולה להיות ראש גדול ולהגיד, אוקיי, אני מנקשת עכשיו, ובכך אפתור את עצמי מחרישה. לא. אם המנהג זה לחרוש אחרי, אני חייבת לחרוש אחרי. Okay? לא משנה שניקשתי מקודם, אם צמחו עשבים רעים בינתיים, אני חייבת לחרוש. אבל אם אני סיכמתי איתך מראש שאני אעשה ניקוש עכשיו, ולא אחרי זה, לא אחרוש אחרי זה, אז זה הסכם בינינו, ואפשר. כאילו זה בתוקף, אבל לא אם לא פירשתי שום דבר. עכשיו, קלאסי לגמרא, אוקיי? Okay? כתוב כל הדינים. מקום שנהגו ככה, ככה, מקום שנהגו ככה, ככה, ואז מוסיפים את המילים, הכל כמנהג המדינה. כאילו, כבר אמרנו את זה, בשביל מה צריך, את המילים האלו. הכל להטויה מים, מה זה בא להוסיף? להטויה הדתנו רבנן, כנראה זה בא להוסיף איזושהי הלכה שאנחנו מוצאים בברייתא, אז בעצם אנחנו רואים שהמשנה שלנו מתייחסת לאותה הלכה במילים אלו. מקום שנהגו להזכיר אילנות על גבי קרקע מזכירים. מקום שאין נהגו להזכיר, אין מזכירים. בדרך כלל אריס עובד עם תבואה וכאלה, כי זה צריך לזרוע, כן, לחרוש, לזרוע וזה. אילנות, סומכים אליהם בעצם. אז כאן אומרים שמקום שנהגו להזכיר את האילנות, שנייה, נכון, שאם יש מקומות שהפירות שיש על העצים, הולכים כולם לבעל הבית, כי האריס לא באמת עובד איתם, חוץ מזה שהוא יקטוף אותם. אבל אם זה מקום שנהגו כן להזכיר את האילנות, הכוונה להזכיר כאן זה לא בהזכרה, זה אומר באריסות, שהאריס מקבל אחוזים של זה, אז הם מקבלים. אבל אם זה מקום שלא נהגו להזכיר, כן שוב, אני מקבל את שדה באריסות, ובתוך השדה יש תפועה ויש גם עצים. אם זה מקום שבדרך כלל לא מקבלים את העצים או האילנות בתוך ההסכם, אז אני לא מקבלת את הפירות. אז הגמרא אומרת, מקום שנהגו להזכיר מזכירים, פשיטה, זה גם די פשוט, כאילו, אם זה המנהג, לא צריך איזשהו משפט במשנה להוסיף את זה, זה די ברור. אז לא צריך דכולי עלמא יד בטילתא. Okay, עכשיו מסבירים, ככה. מדובר במקרה שכל האריסים עובדים שני שליש, שליש. שוב, הם מקבלים שני שליש, נותנים לבעל הבית שליש. ואז על אי וביבי בריבה. Okay, אני לקחתי שדה באריסות, כולל אילנות, אוקיי, וזה מקום שנהגו להזכיר את האילנות בדרך כלל, שבדרך כלל אני מקבלת, אמורה לקבל אחוזים מהפירות שבאילנות, אבל אני נתתי לבעל הבית רבע.
זאת אומרת, עשינו הסכם שבעל הבית יקבל פחות ממה שמקובל באופן כללי. עכשיו, מהו דתם דאמר לי, היי דבצרי לי, הדעת הדה לא יהיבנה לך באילנות, אולי אפשר להגיד שזה שהוא הוריד את המחיר, זה בגלל, כאילו בעל הבית יכול לטעון, הסכמתי לקבל פחות, כי ידעתי שבתוך כדי זה, למרות שהמנהג זה להכניס את כל הפירות, כאילו שאתה תקבל אחוזים, או את, כאילו שמישל תקבלי אחוזים מהאילנות, אבל בגלל שהסכמתי לקבל רבע, זה כדי שאוכל לקבל את כל האילנות, אוקיי? כל הפירות של האילן. כאילו, הסכמתי לזה כי חשבתי שהכוונה שלך בזה שאת נותנת לי פחות, הם אמרו לי, זה בגלל שכל פירות האילן יפו אליי. וכן, ככה, בוא נגיד, את טוענת, את בעלת הבית, ולכן באה המשנה ללמד, לא, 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 הכל כמנהג המקום. אפילו אם בעל הבית קיבל פחות, לא יכולים לטעון אבל כל פירות האילן בשבילי, אם זה מקום שלא שנוהגים דווקא שהאריס מקבל אחוזים. Okay, וכנראה בדיוק הפוך בהמשך. כמה שמלן, דה איבאי ליה לפירוש שלי, כן? אז כמה שמלן שאם באמת זאת הייתה כוונתי, שאני אתן לך רבע, אבל כולל כל הפירות, הייתי צריכה להזכיר את זה. ואם לא הזכרתי, או בעצם את היית צריכה להזכיר את זה, שאת מוכנה לקבל פחות בתמורת זה שתקבלי את כל הפירות. ואם לא, אז אני מקבלת אחוזים בפירות, כי כך מנהג המקום. וכנה לגבי הפוך. מקום שנהגו שלא להזכיר, הם מזכירים. אם זה מקום שבדרך כלל את מקבלת את כל הפירות, ואני לא מקבלת שום אחוזים, אז אני לא מקבלת שום אחוזים. אז שוב, הגמרא אומרת פשיטא, וכנראה בדיוק המקרה הפוך. לא צריכה דכולי עמא מקבלי בריבה. מדובר במקום שכולם מקבלים, רק כל האריסים משלמים רק רבע, ומקבלים שלושת רבעי. ואז על איוב וקיבלה בטילטה, ואני במקרה הזה כאריס הסכמתי לקבל פחות, אז כן, שאני אתן לך יותר, אני אתן לך שליש, ואני אקבל רק שני שלישים במקום שלושת רבעי. מה עוד אתם היינו חושבים שאני יכולה להגיד, אמר לה, היי דתפי לך, זה שנתתי לך יותר, הדעת דיהבי לי באילנות, זה כדי שתתני לי פירות, כן, מהאילנות, כמה שמלנדי באה אלי לפרוש אליה. אני לא יכולה להגיד כזה דבר, צריך לפרש. מה זה מזכיר לנו? את הסוחרת האומדים, נכון? שמישהו שינה מהמחיר הקבוע, ואז הזה אומר, חשבתי שאת מוסיפה לי זה, כן, שאת מסכימה לזה, וחשבתי, אבל אי אפשר, לא מפרשים, לא מפרשים. כשם שחוקים בתבואה, כך חוקים בתבן ובקש. אמר רב יוסף, אוקיי, אז כאן רואים שחצי חצי, תבן וקש עולה חצי חצי. אמר כן, שני שליש שליש, כאילו לפי האחוזים של האריסות. אמר רב יוסף, בבבל נהיגי דלא יהבי תיבנה לאריס. רב יוסף אומר, בבבל הנוהג, אוקיי, שוב, המשניות נכתבו בארץ ישראל, הוא אומר, בבבל, המנהג זה לא לתת תבן לאריס. אריס לא מקבל אחוזים מהתבן בכלל. למה נפקא מינה? כאינש שייב, עין יפה ולא גמרין המנהג. קודם כל, אם זה המנהג, בשביל מה הוא מזכיר? כולם יודעים את המנהג. אז הוא מזכיר את המנהג כדי להגיד שאם יש אנשים שכן נוצנים את התבן לאריס, אל תלמדו מזה ותגידו, אולי זה המנהג כאן. לא, זה לא המנהג, וכן, זה רק בעין יפה, ולא לומדים מזה לאנשים אחרים. אמר רב יוסף, בוחרה וטבתא וארכבתא, וקנה דחיזרה, דבעל הבית. אוקיי. זה מילים שאנחנו לא מכירים. במה מדובר? מדובר שאנשים היו עושים חריץ מסביב לקרקע, לשדה שלהם, היו בעצם לוקחים את מה שחפרו, ומתחילים לבנות, כאילו שמים את האפר, כדי לבנות מקום כאילו הגבול מסביב לשדה, ואיזשהו גדר כדי להגן על השדה. אז עושים את זה פעם אחת, ואז כאילו זה מתייבש, ואז עושים שוב עוד שכבה, ועוד שכבה שלישית. אז המילים בוחרה, טבתא וארכבתא, זה השלבים, שלושת השלבים, אוקיי? האפר ששמו בשלב הראשוני, ואז בשני, ואז בשלישי, ואז הקנה דחיזרה, זה קנים שהיו שמים, ומעל לקנים, כאילו היו מעמידים קנים שם, וכל זה, אוקיי? זה בשביל הגדר, ואז היו אורגים קוצים, כאילו היו לוקחים קוצים בעצם, ואורגים אותם כדי לעשות ממש גדר, סתום כזה. אז אומרים ככה, הבוחרה, טבתא, ארכבתא, שלושת השכבות האלו והקנים, קנה דחיזרה, זה עלות של בעל הבית.
בחידרא גופי אריסא, אבל מה שהרגו בפנים הקוצים, כאילו בתוך הגדר, זה כבר עלות על האריס. למה? וכאן נלמד מי חייב על מה. זה מעניין לדעתי. כלל דמילתא כל עיקר בלמה דבעל הבית. כל הדברים שהם הבסיס לשמירה זה על בעל הבית. אז כדי לעשות את הגדר זה על בעל הבית, אבל נתירות היתרתא דאריס. ברגע שיש כבר קנים ויש את האדמה שכאילו שוב, יש כאילו קיר או חומה של עפר, ועם קנים שמוכנים לשים גדר בגובה יתר, זה הכל הבסיס. אחרי זה, להשלים את זה כדי לעשות שמירה יותר טובה, שבעצם האריס בעצם אחראי על השמירה. אז, אבל שהשדה יהיה שמור באיזשהו דבר מינימלי, זה עלות הבעל הבית. כל יתר, שבעצם חוסך זמן לאריס, שהאריס לא צריך לשמור יותר מדי, שזה לשים את הקוצים שם בפנים, זה כבר על האריס. ואמר רב יוסף, עוד מקרה כאן, מרא וזבילה ודבלה וזרנוקה, דבעל הבית, אריס עביד בי יאור. Okay. כאן אנחנו מדברים על איך שהשקו את השדות. אז אמרה המעדר והזבילה הרחת, שבהם בעצם חופרים, והדבלה הדלי כדי להביא את המים, וזרנוקה שזה נוד שממלאים בו מים להשקות את השדות. אז זה הכל הבעל הבית. אבל אריס עושה את הבי יאור, שזה אם שמים משהו מהנהר, כאילו כזה עמה כדי להעביר את המים מהנהר לשדה, זה כבר האריס עושה כדי להקל עליו, להביא מהדלי, כן, כאילו דרך דלי מהנהר, עד לשדה זה כבר על האריס. כשם שחוקים ביין, כך חוקים בזמורות ובקנים, קנים מה יבידתי ומה עושים הקנים, וזה כבר הסברתי לכם, אמרי דבר רבי יענה, קנים המוחלקים, כאילו היו מחלקים אותם, שבהם מעמידים את הגפנים. אז זה מה שמדובר במשנה. ושניהם מספקים את הקנים, למה לי? למה צריך להגיד את זה? זה מה שכבר אמרתי גם בהתחלה. למה לי? מה טעם כמר? מה טעם שניהם חוקים בקנים? משום ששניהם מספקים את הקנים. בגלל ששניהם מספקים אותם מההתחלה, זאת הסיבה שהם מקבלים אותם חוקים ביניהם בסוף. משנה. מקבל שדה מחברו והיא בית השלחין או בית האילן. כאן מישהו מקבל שדה שלא צריך לעבוד כזה קשה. כי כבר יש נהר שעובר, כבר יש הרבה אילנות, ואילנות עושים פירות בלי שבאמת צריכים להשקיע הרבה. אז בעצם אני מקבלת כזה הסכם בינינו, כן, שאני אהיה הריסה כאן ויודעת שיהיה לי קר. ואז פתאום הקורא, יבש המים ונקצץ האילן, אינו מנקה לו מן חכורו, ואני עשיתי בחכיגות, והבטחתי לך איקס יבול, ואז פתאום העבודה שלי נהיה הרבה יותר קשה. אז או אני מקבלת פחות כי האילנות יבשו, אז אני לא מנקה את זה, אבל אי אפשר, כי כך הסכמנו. אבל אם אמר לו, חכור לי שדה בית השלחין זו, או שדה בית אילן זה, אם זה היה חלק מההסכם, שזה מקום שכבר מים מגיע לשם, או יש הרבה אילנות, ואז יבש המים ונקצץ האילן מנקה לו מן חכורו. Okay, אז אני יכולה לנקות, okay, את הסכום. טוב, אנחנו נגיע במחר לגמרא ונבין בדיוק באיזה מקרה מדובר וכולי, ונדבר על זה כי יש דרכים אחרות להביא מים, זה לא שאם יבש המעיין, הרי כן, ונגיע לזה, אוקיי? אז בעצם מה שעשינו בחלק השני של הדף, זה דיבור על כל מיני מנהגי המקום בקשר לדינים של אריס או חכיר בתוך שדה, והסכם בינו לבין זה, מי אחראי על מה, ומה כאילו שוב, ומה כל המילים הנוספות שם, למה הכל כמנהג מדינה, וכולי מה אפשר לומר שם. זה נסיים להיום, נאחל לכולם יום טוב.